מתחילים לעשות שיעורי בית. מה אני מבקש לעשות? להכין מחברת, כלי כתיבה, ומה שהכי חשוב, מחשבון. מחשבון. נו, כמובן, וראש. גם כן צריך להכין. כי אנחנו עכשיו פיזיקאים, יודעים מה צריך לעשות. מותר כמובן להשתמש. מחברת. אז ככה, מעתיקים בעיה מספר אחת במחברת, עצרים סרטון, פותרים, ורק אחר כך ממשיכים. תרגיל מספר 2. כרגע אתם יכולים לעצור סרטון, להעתיק הכל, ורק אחר כך להמשיך. בהצלחה. בעיה מספר 3. מעתיקים, פותרים, רק אחר כך ממשיכים, כמובן עצרים סרטון. בעיה מספר 4. עצרים סרטון, פותרים, ורק אחר כך ממשיכים. בעיה מספר 5. ילדים חמודים, שיניתי פה משהו. אבל אם אתם יודעים איך לפתור את הבעיות 1, 2, 3, 4, אין ספק, אני חושב שאתם גם כן יכולים להצליח בפתרון של בעיה מספר 5. שימו לב, פה מסות שוות, לא נפחים של שני הגופים, מסות שוות. איך אנחנו פותרים את הבעיה? בדיוק באותו סגנון כמו שאנחנו יודעים. מסה צפיפות, מסה חלקי נפח. מה צריך לעשות כדי למצוא מסה? להכפיל צפיפות בנפח. זאת אומרת, M1 שווה רו 1, V1. מה זה מסה M2? רו 2, V2. מסות שוות. זאת אומרת, רו 1, V1 שווה רו 2, V2. ואחרי זה, אתם מתחילים להפעיל הכל, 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 כדי שלהצליח. אז בהצלחה. בשיעורי בית. תודה רבה. כל טוב. ולהתראות.